תשמע, יותם, נכון, תמיד בפורים מעסיקה את כולנו השאלה, למה היית מתחפש? נכון. אז... אתה שואל אותי? כן, אני שואל אותך. קאובוי. קאובוי? אני הייתי מתחפש לפנקיסט. לכלא. לא, אבל אתה באמת צריך עכשיו לתת באמת ככה תחפושות יצירתיות. למה הייתי מתחפש? למה היית מתחפש? הפצוע האנגלי. הפצוע האנגלי, וואו, איזה יופי. אני התחפשתי אף פעם. הייתי מתחפש ללוויתן. לוויתן. או שהייתי מתחפש למפתח ושם פאה בלונדינית. ואז? מפתח שוודי. אהבת? טוב. יפה. יפה, ואז היית רושם איזה משהו? לא נראה לי מי שמבינים. For the fortunate few, מה שנקרא. אני פעם היה לי איזה מישהו בבית ספר שהתחפש לקקטוס, ו... הוא כתב שהוא קקטוס או שהוא? הוא לא, הוא ממש התחפש לקקטוס, ועוד מעט יש לנו פה סרטון על קקטוס, אז אנחנו רוצים להראות לכם אותו גם. אבל איזה סרטון אתה רוצה להראות להם קודם? קודם כל את התחפושת. שימו לב מה בן אדם מוכשר. עשה. רגע, ההפקה שלנו רק תעביר לנו את הסרטון, אנחנו צריכים לראות את הסרטונים. אנחנו צריכים לראות את הסרטון ככה על הווידאו. שנייה, אולי... אולי... שנייה אחת, אנחנו... אולי לא שכחו אותנו פה. אנחנו רק רוצים שתשימו לנו את הסרטון. את הסרטון על תחפושות, שכל הקהל מצוין. רחב יראה. כן. כן, שימו לב אותו. כן, אני גם רואה. תקשיב, זה תחפושת גאונית. תראה איך הוא משתולל. פשוט גאוני. יפה מאוד, יפה מאוד. אני ממש אהבתי את התחפושת הזאת. יש מצב שאני אגנוב לו את זה ואני אתחפש לזה שנה הבאה. הוא ישראלי, הוא שכן שלי. כן? כן. איפה הוא גר? בקריית מלאכי 6. או. כן. אוקיי, אז עכשיו אם אתם רוצים להתחפש אליו, אתם יודעים מה לעשות, פשוט דבר איתו. אנחנו נדבר איתו, והסרטון... הבא שלנו? הבא שלנו. כן? זה סרטון, אני מזהיר לפני. זה הבן אדם הכי, הכי טיפש שראיתי בחיים שלי. הכי טיפש. ו... מזהירים ל... הוא פשוט ממש אידיוט גמור. שימו לב מה הוא עושה, זה דקה וחצי כואבת. כן. Hey guys, I'm Jeff Abildo. First we gave you Cactus Hand Grab, and now I present to you Cactus Body Slam. Green means go. איי, זה מה זה לא נעים לי עכשיו? חבר'ה, יש פה בן אדם שקפץ על קקטוס! כן, אנחנו נאלץ לסגור את זה ככה, אבל הוא צועק שם, אוי אוי אוי. תקשיבו איך הוא צועק. טוב, אנחנו... נפסיק את זה. זה נשמע כמו חלק מסרט, מהוסטל, מה זה? זה היה פשוט... מה זה הסרטון הזה? בן אדם... אנחנו סדיסטים. הוא פשוט לא נורמלי, אחי. הוא משוגע, זה כמו ג'קס. משוגע, זה יותר גרוע מג'קס. זה דבר כזה, זה הבן אדם כאילו... מה זה זה? מה חשבת על עצמך כאילו לפני? בן אדם מטומטם. ראית, הוא בא גם עם כפפות להתאגרף איתו. זה רק מראה שבשביל שתי שניות של תהילה, מה אתה לא תעשה? מה לא תעשה בשביל להגיע לרשת בשס? כמו באקס פקטור, זה בדיוק אותו דבר. כן. אבא שלי מת, סבתא שלי, זה די. אולי אנחנו יצורים כלשהם? מה זאת אומרת? אנחנו צריכים לעשות תוכנית על יצורים. שמגיעים מהחלל. מאוד מעניין. מאוד מעניין. כן. ודרך אגב, יצורים, כן. שימו לב לסרטון הבא. הספורט הכי מושך. הספורט... בעולם. לא הכי מושך, הכי יפה. הכי מושך. אז זה הריקוד... טטטטם. ריקוד אומנותי. אימה צורנית. ממש ככה. זה הכי מדי. וואי וואי וואי, הרגת אותי עכשיו. מה זה היה הדבר הזה? תראה עוד.
מה זה? מה זה? יורקת עליה פה? היא משפריצה עליה. הם ככל שהם משפריצים יותר פחות מים, ככה הם מקבלים יותר נקודות. ומה זה הפנים האלה? מה, לא יכולו לבחור בנות יותר יפות? מה זה? הם ממש... נראה לי הם ככה בלי הדבר הזה על אף, הם עוד יכולות להיות יפות, אבל תראה... אימאלי. מה זה? אלוהים אדירים. כמו ברווזון. טוב, בסדר, אני לא יודע, אני לא רוצה לראות את הספורט הזה באולימפיאדה שלי. מה זה? מה זה הפנים האלה? פנים מאוד מכוערות. כאילו מה, עשו תחרות המיסה המכוערת בעולם ואז שמו אותם? תראי, מה זה? היא ממש נראית כאילו כמו איזה שד, אני יודע. מה זה הדבר הזה? זה הכי שד שיהיה. אולי זה תהיה התמונה שלנו. מה זה? כזה. יפה, בוא נביא לה סיכה של וריאטי. היא נתפסת ככה ולא זזה. טוב, אז זה היה הסרטון הבא, ואחריו... וואי, אתה רעב? וואי, אחי, אני הכי רעב בעולם. כן? כן. תשמע, יש לי פה סרטון של איך מכינים אוכל. כן. מאוד טעים. כן. ממש ממש טעים. כן. ממה זה? מבשר? מבקר? זה מה שהם אומרים. זה מה שהם אומרים. בעיקר המבורגרים. בעיקר המבורגרים, כן. המבורגרים וטבעות בצל. זה סרטון ארוך כזה, אבל אני אנסה ככה... תעשה לנו כך קטעים. קטעים ממנו. בסדר גמור. אלה כמה חבר'ה משוגעים. קצת מסביר לכם. שהחליטו... לאכול מלא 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 המבורגר. רק בצורה הרבה יותר טובה כנראה. יותר מגרה. הם עוברים ממקדונלדס למקדונלדס. כן, הם הולכו בכל הביטני ג'אנק פוד בארצות הברית כמעט וקנו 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 המבורגרים וקנו בייקונים וקנו טבעות בצל וצ'יפס ומה לא. הנה. זה מה שהם קנו. Jack Daniel's sauce and a meat sauce. Wow, כמה קלוריות. 15 Big Macs, 15 Baconators, 15 Team Burgers, no veggies. Custom Jack Daniel's meat sauce. Get your little brain. הוא נראה לי ממש רעב. הוא נראה לי ממש מגזים. אמריקאים מטומטמים באמא שלי. והכל הם חייבים להגזים. הכל הם חייבים להגדיל ולעשות הכי גדול והכי זה. אוקיי. Custom sound. צ'יז. אוי ואבוי. The middle child. אוי ואבוי. More bacon strips. זה לא בשביל המפיקה שלנו. וואי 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 וואי. נראה ממש מגרה. מה זה? מדהים. וואי! הם לא... מה נסגר? ואת כל זה לאן? ועוד בייקון. וטבעות בצד. זה הם שמים בסוף. ועל זה? וואי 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 וואי. איזה לזניה. והם מתחילים לאכול את זה. אוי. ים, ים, ים. טוב, אם הייתי רעב לפני שנייה וחצי, אז אולי עכשיו אני קצת פחות רעב. כן. תודה רבה להם. כן, ממש... על הבידור ה... מאוד מאוד, מאוד יפה. כן, ואז... אז עכשיו אני כבר לא כל כך רעב, תודה רבה לך, אבל... אתה מכיר
אתה מכיר את ה... סליחה שאני קוטע אותך, אבל אני פשוט... קטעת אותי וזה לא נעים לי. כן, זה צ'אק נוריס פתאום צץ לי. צ'אק נוריס, או, מה איתו? אני לא יכול לעשות נגדו כלום. תשמע, כל פעם אני רואה איזה דברים על צ'אק נוריס, אומרים, הוא הבן אדם הכי חזק בעולם, וזה, הוא עושה כל דבר... תראה, זה נכון. בשנייה, אתה... אתה הרי יודע שכשהוא עושה, נגיד, שכיבות צמיחה, אז כדור הארץ יורד. זה לא שהוא עושה את השכיבות צמיחה. בדיוק, זה בדיוק הסיפורים שאנחנו כל פעם שומעים עליו, שהוא גם מתאגרף, הוא יכול עם זרת ודברים כאלה. בטח, מה זה זה? אז שים לב לסרטון הבא. עשו מחווה לצ'אק נוריס. מחווה יפהפייה. קקי משובח. זה מה שעשו בשבילו? לא, עשו לו מחווה של... ההפקה... רגע, רק הם יעבירו פה לזה. כן, נטלי. סליחה שם. נטלי, תעבירי לנו לעוד... עוד סרטון? יש לנו עוד שניים. עוד שניים אחרונים, ואנחנו... כן, נעזוב את זה, כן? צ'אק נוריס! ככה באמת עוברים שלבי מריו. ככה עוברים שלבי בסופר מריו. איפה הנסיכה? והוא זכה בנסיכה בסופו של דבר, מסתבר. כן, צ'אק נוריס, אין ספק, יעבור שלבים בסופר מריו מאוד מהר. וכמובן יש לנו עוד אחד אחרון. עוד סרטון אחד אחרון. אופה, הפעם פאקמן. המשחק האגדי פאקמן. בום. שמעת את זה? תקשיב, צ'אק נוריס הזה... ואין, הוא המלך, הוא המלך. הוא יותר מצ'קי צ'אן. הוא כנראה צריך להפוך את זה להרגל ולהתחיל להביא סרטונים של צ'אק נוריס. הסרטונים מאוד מאוד מוצלחים. אין על הסרטונים של צ'אק נוריס. אנחנו כמובן גם לשבוע הבא נביא לכם עוד ממיטב הסרטונים. ממיטב הסרטונים שעשו לנו את השבוע, ממש ככה אנחנו... לגמרי, עשו לנו את השבוע. צ'אק נוריס תמיד בא בטוב. חוץ מהזה עם הקקטוס. וואי, הקקטוס, אני ראיתי את זה, אני פשוט... אני מבקש, לאבא, חבר'ה, לא להביא לנו, באמת, מה זה הסרטונים האלה? נדבר עם ההפקה, יביאו לנו דברים יותר רגועים. אם כבר רגוע. אם כבר רגוע. אז אנחנו נעבור ככה לפינה באמת חשובה לליבנו. הקנאביס. קנאביס ה... המפורסם. כן, מאוד מפורסם דווקא. שגם נתנו נגיעה לקנאביס באורוגוואי ששווה דולר אחד. כרגע, כיום. כרגע. ואצלנו... לא. מטבע לטבע, מפוטרי טבע, חוזרים לטבע. כן, אז מפוטרי טבע, מי שרוב אלה שפיטרו אותם מטבע, אמרו להם שהם מאוד רוצים אותם שהם יעבדו בתור מגדלים או בתור עסקנים של קנאביס. כן, זה באמת... אז הנה, אז מה, זה כאילו זה דבר, נותנים לנו פה... נותנים להם גם פרנסה, גם עבודה, נכון. תשמע, זה מגדיל את המקומות עבודה, זה ממש נכון, טוב. נכון, זה יוצר, באמת זה אשכרה יוצר זה, זה גם הכלכלה שלך תשתפר, כי הרבה אנשים יבואו, יקנו, יהיה לאנשים יותר איפה לעבוד, יהיה לאנשים איפה יותר, אתה יודע, קצת אנשים יירגעו. וגם זה הביקוש למקצועות חדשים, עכשיו נכון, יתחילו ללמוד את זה. כי עכשיו אנשים יתחילו ללמוד טיפה... יפתחו אולי עוד מחלקה. כן, באריאל, אולי פקולטה לחקלאות, נכון? מדעי הטבע. כל מיני, ימציאו לנו איזה משהו, יקרו לנו עוד כסף. עוד איזה ביולוגיה כלשהי. כן, זה כאילו, אני חושב שהגיע הזמן שבאמת יסתכלו על הדבר הזה כמו שהוא, ולא התייחסו לזה כוואי, זה מסוכן, והם, אם יש לך בחוץ דברים כמו אלכוהול. זה מה שהרגילו אותנו, וככה יהיה, ואנחנו ננסה לשנות את זה. זה בעיה, אם יש לך דברים כאלה באמת בחוץ, אז איך זה ש... איך זה שזה לא חוקי? זה באמת מפליא אותי, מה שנקרא. אפילו כן, יש לזה... כן, לעומת אלכוהול ולעומת... כן, כאילו אפילו אמרו שיש לזה תרופות. יש לזה תרופות. עצו עכשיו, הוציאו מין... כזה לאף. משאף לאף, בדיוק. כן, נכון. כזה לאף. שבמקום שאומרים שזה, לוקחים את זה בדרך של אישון, אז זה משפיע נכון, על הריאות. נכון, זה פוגע בריאות, פוגע בזה. אז בתור טיפות עשו את זה.
נו? טיפות קנאביס. אז הנה, אז עכשיו אי אפשר להגיד, זה ככה, זה מסוכן, זה לא טוב, זה לא זה. נכון. בצורה כזאת אפשר, אפשר באכילה, אפשר בהזרקה, לא יודע, לא הזרקה, ישר כשאומרים הזרקה. נראה לי אני אקח אותך לכנסת, אולי תרצה להם. לא, אבל אין לי עבר פלילי. אה, נכון, אתה צריך עבר פלילי. אין בעיה, אבל ליצור. נכון. מה הבעיה? טוב, תצא החוצה. זה קורס אצל בני סלע, קורס אצל עמוס כהן. יאללה, אתה מסוגל. סגור לי העניין, וזהו. כן, אז טוב, אז גם עם טיפות אפשר. נכון מה שאמרנו עם הטיפות לאף? כן, גם עם טיפות, גם עם באכילה, גם בהזרקה. למרות שאומרים שהזרקה זה דבר נורא, וישר זה הרואין. אבל רוב הגמל... למה? מה, אינפוזיה לא עובר ב... נכון. אבל זה צריך, אתה יודע, עוד לעבוד על זה ולדבר על זה, נכון. ולראות איך, נכון. איך מוצאים פתרונות לכל הדברים.